שהשיעור יהיה להצלחת כלל עם ישראל הנמצאים כאן בארץ ישראל. ברוך בן טאוס רפואה. פעם, היו אומרים, יושבי הדרום. עכשיו כולנו באותה סירה, אויבים מבית, אויבים מחוץ, והערב רב על גביהם, ואנחנו צריכים לצעוק לבורא עולם. זה קדוש ברוך הוא הוביל אותנו לפינה, שנבין, אין שום ברירה אחרת, אין, לא תהיה פתרון כזה, לא פתרון אחר, לא יהיה כוחי ועוצם ידי, עד שנתפלל לגאולה השלמה במהרה, יהי רצון שלא יישמע עוד שוד ושבר בגבולנו, והקדוש ברוך הוא יעשה בעצמו, אחד ממידותיו של הקדוש ברוך הוא, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. הוא יכול ברגע אחד לעשות את כל הנקמות שאנחנו צריכים בעם ישראל. אם אנחנו נתפלל כראוי, נתפלל כהוגן, הקדוש ברוך הוא ישמיד את כל אויבינו מבית ומחוץ, ולא נצטרך לחיות בפחד, לא כאן ולא במקומות אחרים בארץ ישראל. אנחנו נמצאים סמוך ונראה לחג השבועות, חג מתן תורה, החג שבו נהיינו האומה הנבחרת שיש לה את התורה. בנוסף, גם כן, למה נקרא שמו הר סיני? שירדה שנאה לעולם. מאז אומות העולם יש להם שנאה עלינו. זה, הם לא מפרגנים לנו למה אנחנו לקחנו את התורה והם לא. יש להם על זה שנאה, ואנחנו רואים את זה על כל צעד ושעל, כל דבר, כל עניין, ישר הם כמו אידיוט קופץ בראש, ישר הם נגד עם ישראל, בכל דבר ובכל עניין. המפורסם שבהם זה הסכם הגרעין, שם ראינו איך הם התנהלו ומה אכפת להם שאנחנו בסוף נגיע להתמודדות. ואתה חושב שמעניין אותם? לא מעניין אותם שום דבר. כל העולם מגלגלים את העיניים כאילו הם אומנים, כאילו הם דואגים לנו, כאילו הם דואגים שלא ישפך דם. כשבסוריה, פה השכנים שלנו לא רחוק, רצחו שם חצי מיליון או יותר שמתו. זו לא מדינה ענקית כל כך שתגיד מה זה חצי מיליון. זה סכום לא מבוטל. אולי אפשר לומר שבאחוזים זה שווה ערך למה שקרה בשואה. צריך לבדוק את זה. בין האוכלוסייה שהייתה אז באירופה לבין מה שיש בסוריה. יכול להיות זה הגיע לאותם דרגות אולי במספרים. בכל מקרה, מדובר בחצי מיליון ומעלה. העולם שתק. העולם, פה גינוי, שם גינוי. לא ראית את העולם נלחם כמו שצריך כדי להפסיק את המלחמה. נלחמו שם, כל אחד לאינטרסים שלו. רוסיה לאינטרס שלה, אמריקה לאינטרס שלה, הקורדים, הטורקים, כל אחד שם בחש בגדרה לטובת עצמו. אבל לא כי נשפך שם דם. יכול להיות שהם מסתכלים על עצמם כאל חיות, שהדם שלהם אין לו ערך, אולי. אבל בכל מקרה, לצערנו הרב, מה שראינו שם, זה נחשב סוג של שואה מסוימת, שאותו עם טובח אחד את השני, גם באפריקה אנחנו יודעים שם כל הזמן, יש את המלחמות ביניהם, והעולם אכפת לו, העולם שותק. רק פה, שבאים יהודים לגאול בתים בשמעון הצדיק, בתים שקנו בכסף. לא לוקחים ערבי מהבית. לוקחים ערבי שיושב במקום 50 שנה בחינם, גנב 50 שנה, ומגנים את אותנו. אתה מבין איפה אנחנו נמצאים? זה העולם, ו... זה כבר כתוב בתורה. כל המרחם על אכזרים, סופו שיתאכזר על רחמנים. זה מה שאנחנו רואים. זה המציאות שלנו, לצערנו הרב, ולכן
לא נשארה לנו שום ברירה אחרת, גם אם מישהו היה לו תקווה שהמשטרה תעזור, שזה יעזור, ההוא יעזור. כרגע אנחנו רואים בימים האלה, אחרי תקופה לא קטנה, שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. ידועים דברי הרמב״ם שכל צרה וצרה שמגיעה על עם ישראל, חובה. הרמב״ם זה לא ספר מוסר, ספר הלכות. אומר חובה לזעוק ולהריע, לבקש מבורא עולם שיאמר די לכל צרותינו. זה חלק ממה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אתה יכול לבוא ולומר, אם היינו מקיימים את מה שכתוב בתורה, ואם תותירו מהם נסיכים בעיניכם, מצינים מצדיכם והורשתם, הכל טוב ויפה, אני לא חולק על זה. הנה חנם, אם היינו מקיימים באמת את מה שכתוב בתורה, היה לנו שקט על חרבך תחיה האלה. אבל כרגע זה המציאות, אנחנו צריכים להתפעל לבורא עולם, שיושיע אותנו מהצרה הצרורה הזו, ושלא ייפגע אף אחד מעם ישראל, ונזכה לגאולה השלמה בקרוב. אנחנו נמצאים לפני חג השבועות, בפסוק, בדרך כלל, כל חג וחג, יש תאריך לחג. בחודש השביעי, בראשון לחודש, זה ראש שנה. בחודש השביעי, בעשור לחודש, יום הכיפורים. בחודש השביעי, 15, זה חג הסוכות. או בחודש הראשון ב-15, גם כן, גם שם, יש לנו את חג הפסח. חג השבועות, התורה כותבת בצורה שונה. הפסוק בדברים, בפרשת ראה, שבעה שבועות יספור לך, מאחל חרמש בקמה, תחל יספור שבעה שבועות. ועשית חג שבועות לאדוני אלוהיך, מסעת נדבת ידיך אשר תיתן כאשר יברכך אדוני אלוהיך. אומר פסוק, אומר לנו, מתי יחול חג השבועות? שבעה שבועות תספור. אחרי שתסיים שבעה שבועות, מגיע חג השבועות. יש גמרא במסכת ראש השנה, שם הגמרא אומרת שחג השבועות עצרת יכול לחול פעם אחת ב-A בסיוון, פעם אחת ב-ו בסיוון, פעם אחת ב-Z בסיוון. כך אומר שם, כדי תניא רב שמעיה, עצרת פעמים ב-A, פעמים ב-ו, פעמים ב-Z. איך יכול להיות? היום אנחנו מקדשים, נכון, הראשי חודשים שלנו, יש לנו את הקביעות של הלוח שנה לדורי דורות, מכאן ולאבא, אנחנו לא מקדשים את הלבנה, אנחנו לא באים ומסתכלים אם היה מולד הלבנה או לא היה, ועל פי זה מעברים את החודש או לא מעברים את החודש. אלא אנחנו, יש לנו לוח שנה. אז כרגע, כשיש לנו לוח שנה, תמיד חודש ניסן יהיה מלא, חודש אייר יהיה חסר. חודש ניסן יש בו למד, דהיינו 30 יום, חודש אייר יש בו רק 29 יום. אם כן, אם תיקח מתזיין בניסן שהתחלנו לספור את ספירת העומר ועד היי סיוון, זה בדיוק 49 יום. אם כן, חג השבועות יחול בוו בסיוון. אבל בזמנם שהיו מקדשים את החודש על פי הראייה, יכול להיות ששני החודשים היו מלאים, גם ניסן גם אייר. יכול להיות חודש אחד מלא, חודש אחד חסר. יכול להיות שני החודשים חסרים. עכשיו, אם שניהם היו מלאים, 49 יום מסתיים בדלת. אז מתי יחול חג השבועות? אי סיוון. אם שני היה מלא. אם אחד מלא, אחד חסר, כמו שאנחנו נוהגים, וו. אם שניהם חסרים, יהיה זין. אז לכן התורה אמרה בצורה הזו של 50 יום. אומר הריבש ש... היום אנחנו יכולים לומר חג מתן תורתנו, כיוון שזה יוצא תמיד בוו בסיוון. אבל זה לא מחייב שזה יחול דווקא בוו בסיוון, אלא החג נחגג בגלל שכשיצאו עם ישראל ממצרים, הקדוש ברוך הוא לפני כן, משה רבנו היה בסיפור עם הסנה, שם הקדוש ברוך הוא אומר למשה,
ויאמר כי יהיה עמך, וזה לך האות כי אנוכי שלחתיך, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. מה זה תעבדון? אז מביא שיבולי הלקט מדרש. תעבדו ביום החמישים. ומספרים במדרש שעם ישראל כשיצאו ממצרים התחילו לספור מיום אחרי היציאת מצרים, התחילו לספור כל יום, יום אחד, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, עד שהגענו ליום החמישים וקיבלנו את התורה. זה כשיש דבר שאדם מצפה לו, הוא סופר עוד כמה ימים אני מגיע לחג, כמה נשאר לי, עוד 20-30, כך מתקדם עם הספירה. אותו דבר גם עם ישראל כשיצאו ממצרים. רבי יהודה חסיד מביא טעם אחר לתורה ואומר, הסיבה שהתורה קבעה את חג השבועות לסוף 50 יום, לסוף 49 יום ביום ה-50, כיוון שבחג הסוכות וחג חג הפסח אנשים נמצאים בבתיהם. אתה לא צריך, אתה יכול להגיד תאריך, אנשים יודעים מה התאריך, אבל חג השבועות אנשים נמצאים בשדה, ושם הם לא יודעים אם עיברת את החודש או לא עיברת את החודש, הם לא יודעים מה הלך בדיוק. כדי שידעו מתי חג השבועות, התורה אמרה תספרו 49 יום, ביום ה-50 תחגגו את חג השבועות. מה פירוש? לא, לא הבנתי, מה... נכון. יש מחלוקת בגמרא, אתה יודע, גמרא במסכת שבת יש מחלוקת. אם זה וו או זין. מתי היה מתן תורה? עכשיו נקבע שזה וו. ווי העמודים. אתה אומר ווי העמודים, עוד וו. טוב, יפה. אתה מוצא רמזים יפים, בסדר, אבל אנחנו, יש לנו הלכה נוספת שקשורה דרך ספירת העומר לחג השבועות. בפסוק נאמר שבעה שבועות תמימות תהיינה. למדו מזה הפוסקים כמה הלכות. אחת ההלכות, כולנו יודעים שמי ששכח באמצע ספירת העומר לא ספר יום אחד שלם, לילה ויום הוא לא ספר את העומר, לא אמר היום 44 יום לעומר שהם 6 שבועות ושני ימים, מכאן ולאבא הוא לא יכול לברך ולספור את העומר, כיוון שיש בזה מחלוקת. למה? אולי חייב את כל הימים תמימות. אם לא, אם תפספס יום אחד, זה כבר לא יהיה תמימות. לא ספרת את כל הימים, אתה לא יכול. יש אומרים גם חתן בר מצווה שנעשה בר מצווה באמצע ספירת העומר, גם כן לפני כן הוא היה מדין חינוך, עכשיו מדין מצווה ועושה. אז מה שהוא עשה קודם, אולי זה אפס. חמץ ציון רוצה לומר שזה נקרא גם תמימות. סוף כל סוף הוא ספר את כל הימים. סבא פעם היה לוחם בזה, אחר כך אמר, לא לגעור במי ש... ילד שרוצה לספור כשנהיה בר מצווה, לא לגעור. טוב, בכל אופן, לנו יש הלכה נוספת לגבי חג השבועות. אומר, מביא מגן אברהם פה את דברי מסעת בנימין, ולמעשה גם זה כתוב בעמק הברכה, הרב אורוויץ, אביו של השלה הקדוש. היום כולם אמרו את תפילת השלה הקדוש, מסוגל מאוד בערב ראש חודש סיוון. חבל שבהמשך הוא כותב שם עוד דברים שמסוגלים. הוא לא אומר רק את התפילה. הוא אומר, צריכים להתחזק בטהרה, צריכים לעשות צום, לעשות... לא רק לקרוא את התפילה. טוב, אנחנו דור חלוש, לפחות התפילה נקרא... גם זה טוב, אדם תמיד צריך להתפלל על ילדיו. מסופר על הסטייפלר בשנה האחרונה שלו, שאלו אותו עד מתי צריך להתפלל על הילדים. אתה יודע מה הוא ענה? אני עדיין מתפלל על חיים שלי, אז אני לא יודע עד מתי. כשהוא נפטר, הרב שח הספיד את הסטייפלר ואמר, השאיר לנו בן כמותו, דיבר על רב חיים קניבסקי. אז בשלב כזה שרב שח אומר השאיר לנו בן כמותו, רב חיים כבר היה מבוגר, לא היה צעיר, עדיין הסטייפלר היה מתפלל על הבן שלו שילך בדרך ויגדל בתורה. אם כן, אנחנו לומדים מזה שתמיד, תמיד, תמיד, תמיד צריכים להתפלל שיהיה סייעתא דשמיא לילדים,
במיוחד שבתפילה הזו, הנוסח זרעי וזרע זרעי, גם אם זכית ברוך השם לזרע טוב, יש גם את ההמשך, שיהיה להם עוד כוח לעסוק בתורה, ועוד כוח ללכת בדרך התורה והמצוות. בכל אופן, אומרים במסד בנימין ועמק הברכה, שהאדם לא יקדש קידוש של חג השבועות לפני צאת הכוכבים. היום בזמננו, אולי ההלכה הזו נראית קצת מוזר. במיוחד לאחינו האשכנזים. לנו הספרדים, עוד בירושלים עיר הקודש, קיים המניינים של פלג המנחה. יכול להיות שמישהו עכשיו, אני אומר, לא לעשות קידוש לפני צאת הכוכבים, הוא מבין מה אני מתכוון. אצל האשכנזים מתחילים רק ערבית בכל השנה, לא רק בחג השבועות, בצאת הכוכבים. הם כיום כבר לא מתפעלים פלג המנחה. ראיתי פעם אשכנזי שבא להתפעל במוסייף, שאלתי אותו, איך אתה מתפעל פלג המנחה? הוא אומר, אני התפעלתי מנחה לפני הפלג, אז אין תרתי דסתרי, מעיקר הדין, בשעת צורך אפשר. הוא צודק, הלכתית הוא צודק, אבל זה נדיר. תלך לשם עכשיו, עוד שעה וחצי, שעתיים, כשיגיע הזמן, תלך לשם, לא תראה שם אשכנזי. אולי תראה אשכנזי שבטעות חשב שזה עמידה שמנחה והוא נכנס. חשב שזה עמידה שמנחה, פתאום הוא ישמע אחרי זה את החזן אומר, יהי שם, הוא לא יבין מה הולך. אבל זה בדרך כלל היום. בעבר, כולם היו מתפללים בפלג המנחה. לא היה חשמל, לא היה תאורה, לא הייתה ברירה אחרת, כולם אחרי יום העבודה הולכים לבית הכנסת ומתפעלים מנחה, מתפעלים ערבית, ורק אז היו באים לבתים. אם כן, אפילו בערב שבועות שעשה כבר התפלל, יכול להיות חצי שעה לפני השקיעה לבוא לבית ולעשות קידוש, לא. תחכה לצאת הכוכבים, למה? כדי לא להוריד מיום ה-49, כמו שאמרנו, תמימות. יום ה-49, אם אני מקבל את החג מוקדם, אני מתפעל ערבית בפלג המנחה ומיד אחר כך עושה קידוש. יום ה-49 יהיה חסר לו חצי שעה, יהיה חסר לו רבע שעה. הוא לא מושלם, הוא לא יום שלם. ולכן מחיי גוונה, אומר המסד בנימין לחכות. מביא את הדברים מגן אברהם בתור קידוש, כמו שמסד בנימין כתב. אומר אתה אז, וגם בפרי מגדים, מביא את זה ואומר, לכאורה, לא רק קידוש, גם תפילה. אם אני התפללתי ערבית, קיבלתי על עצמי, וזה נהיה לילה. מה אכפת לי אם קיבלתי על עצמי את הקדושת יום טוב בתפילה או בקידוש? זה אותו דבר בסוף. אני בליל שבת, קיבלתי על עצמי שבת מוקדם, מבחינתי, יום שישי הסתיים, התחלתי את השבת. זה סברה שאתה אז הולך ואומר, לא רק קידוש, אלא גם תפילה. אבל סבא מביא מעמק הברכה. בחזון עובדיה, הוא הביא את הלשון שלו, הוא אומר, דווקא קידוש ולא תפילה. הוא אומר, תפילה לא. אומר כך, הוא מביא את הגמרא. רב מצלה של שבת בערב שבת. זה הגמרא שם בברכות. מביא את זה ואומר, הנה אתה רואה שזה נקרא של שבת בערב שבת. ורבי יושעיה מצלה של מוצאי שבת בשבת. אתה רואה שתפילת ערבית היא לא קשורה. היא לא הופכת מלילה, מיום ללילה. דהיינו, אני יכול להתפעל ערבית, ועדיין זה יחשב, לא פגעתי בתמימות. מקבל גם יותר מזה. אחרי שהתפעלתי ערבית, אסור לי לחייל יום טוב, אסור לי. אבל סבא מסביר את זה ואומר, שמה שאסור לי זה בדין תוספת. לא שיניתי את המציאות של היום. קידוש זה כבר משנה מציאות של היום. ככה הוא מסביר את דברי עמק הברכה, ולכן הוא אומר, קידוש, אל תעשה, תפילה אפשר לעשות. אמנם המשנה ברורה פסק להלכה, גם תפילה לא להתחיל לפני צאת הכוכבים, אבל העלייה רבה הקשה על התז מדברי עמק הברכה, ונשאר בצריך עיון, סבא מכריע, קידוש תעשה בלכתחילה, דווקא אחרי צאת הכוכבים. כמו שאמרנו, היום במציאות שלנו, רוב ככל בתי הכנסת, גם אם אין רב בבית הכנסת, מתי מתחילים מנחה? בערך 20 דקות לפני השקיעה, נכון? עד שסיימו 5 דקות לפני השקיעה, 4 דקות, 3 דקות לפני השקיעה. נניח ומיד התחילו מזמור של חג שבועות. ועלה החזן, לא ניגן כלום, שום דבר. אמר קדיש, התחיל
תפילת ערבית. כמה זמן לוקח ערבית? במינימום? 10 דקות? בלי ניגונים. אני לא מדבר, אם מנגן, יכול להאריך, אבל בלי שום ניגון. 10 דקות? לפחות. כמה זמן לוקח ללכת לבית? עוד 3, 4, 5 דקות? כבר אתה מגיע בצאת הכוכבים. זה כמעט ולא מציאותי, במיוחד שהיום בבתי הכנסת גם נכנס העניין הזה. היום אתה הולך לבתי כנסיות, אתה רואה, הרב דורש, עד מתי הוא דורש? בליל שבת. עד מתי הרב דורש? עד צאת הכוכבים. הרב בדרך כלל מחכה, כיום מחכים כבר לצאת הכוכבים, לפעמים גם מחמירים. לא רבע שעה, 13.5 דקות זמניות אחרי השקיעה. תראו אותם, עושים כמו אחינו האשכנזים. 20 דקות, או לפעמים אומר לך, אני תלמיד חכם בן ציון, אז אני מחכה לצאת הכוכבים 27 דקות. הוא לא עושה 13.5 דקות, הוא עושה יותר, 27 דקות הוא עושה. או הוא תלמיד שחזון איש, עושה 35 דקות. בסדר, כל אחד, החומרות שהוא רוצה להחמיר, אין בעיה, אבל בחג שבועות יש עם זה בעיה. ולמה? ברגע שאתה מתחיל את הסעודה מאוחר, אתה בסוף גם מסיים אותה מאוחר. ואתה צריך ללמוד בלילה הזו. פה בארץ ישראל לא כל כך משנה. אבל סבא מביא ספר יוסף אומץ, רבי יוסף יוזפה, אומר שם, אומר, באירופה עד שנהיה בין השקיעה לצאת הכוכבים יש מרחק גדול. ואומר, אם תחכה את צאת הכוכבים לקידוש, מתי תבוא ותלמד ותספק לעצמך את המזון הרוחני לחיי העולם הבא? לכן הוא אומר, מספיק שקיעה, לא צריך את לחכות את צאת הכוכבים. הוא אומר, בעניין הזה, צאת הכוכב, בין השמשות נחשב לילה. מסביר סבא ואומר, למה? בין השמשות ספק, יום ספק לילה. למה בזה זה נחשב לילה? היות וספירת העומר מצווה מדרבנן. גם התמימות שקשורות לספירת העומר, גם בזה יהיה מצווה מדרבנן, ספק דרבנן ולכולה, וכבר בבין השמשות אפשר לקדש. טוב, זה בחוץ לארץ. חוץ לארץ אין שום בעיה, שם השקיעה מאוחרת מאוד, וגם צאת הכוכבים עוד יותר מאוחר. זה לא כמו פה, שם בין השקיעה לבין צאת הכוכבים יש להם 40-45 דקות. הראה לי פעם מישהו לוח שנה של צרפת, זה לא כמו פה אצלנו, אתה מסתכל בלוח, רואה צאת הכוכבים, עכשיו בשיא הקיץ 16-17 דקות אחרי השקיעה. שם 40-45 דקות לפחות, לפעמים יש מקומות עוד יותר. ולעומת זאת הזריחה שם היא גם כן יותר מוקדמת מפה. אז מה יישאר לו ללמוד בלילה? הוא יחכה עד 22:00 בשביל הקידוש. נניח והוא יאכל רק חצי שעה. עד שיצא מהבית, יגיע, יתחיל ב-11, ב-3 כבר יהיה לו נץ. מה יספיק ללמוד בזמן הזה? לכן כתב רבי יוסף יוספה ויוסף אומץ, ששם באירופה לא יחכו אלא יעשו את התפילת ערבית מוקדם, וקידוש מיד בשקיעה ברגע שהשמש שוקעת יעשו את הקידוש. אבל כמו שאמרנו, כאן בארץ ישראל אפשר לחכות בשופי לזמן של צאת הכוכבים. יש כאלה שנוהגים אפילו לעשות בזה רבנו תם, אבל לא צריך להחמיר עד כדי כך, ואני אסביר. הרי סבא מתי היה מחמיר רבנו תם? בדאורייתא. בדרבנן סבא לא היה מחמיר רבנו תם. גם בשנים האחרונות כשהיה יוצא מהתפילה היה עולה במעלית, היה מעלית בין הבית כנסת למטה לבית שלו, היה עולה קומה אחת במעלית. כשדיברנו על מעלית שבת הסברנו שאחד הבעיות שיש במעלית, שאתה נכנס זה שוקל אותך. מה אכפת לי מי לוחץ על הכפתור? כשאתה נכנס זה שוקל אותך, נכון? אז אסור להיכנס לכזו מעלית. ושם תגיד שאלה שהיו מעלים אותו הם לא שמרו רבנו אותם, אין בעיה. גם הוא היה עולה איתם, והוא מוסיף משקל במעלית. פסיק רשא, דניחא ליה בדרבנן. אפילו אחי, בדרבנן סבא לא היה מקפיד. גם כשהיה צריך לבוא לשיעור פה ביזדים, כשהיה גר בתל אביב, היה עולה למונית. אז עוד לא היה לו נהג, היה עולה למונית, היו פותחים את הדלת, הוא היה עולה ונוסע. תגיד גם כן, מוסיף על צריכת הדלק. הוא גם היה, לא היה מקפיד בזה. ראינו בדרך כלל את המלחמות על רבנו תם, הוא היה מדבר או על צאת שבת או על צאת כיפור. אף פעם לא שמענו ממנו, אל תתפעלו ערבית כדי שיקראו קריאת שמה בזמנה, בזמן רבנו תם. זה לא מצינו. בשינוי עם המרפק. אבא היה מדליק עם המרפק, אפילו שעדיין לא הגיע רבנו תם.
יותר מזה, בקיץ הוא היה נוסע לנזר אהרון לפני זמן רבנו תם. הרבה פעמים, עכשיו רבנו תם, זה מגיע עוד מעט, זה ימשיך, 9:15, 9:20. אם תחכה 9:20 לצאת מהבית, מתי תגיע הבית וגן? 9:45, תתחיל שיעור, מתי תסיים? הציבור עייף, אתה לא יכול לבקש ממנו לבוא. אז מיד בצאת שבת, אבא היה מסיים תפילת ערבית, עושה הבדלה, כמה דקות אחר כך כבר היה יורד למטה, שיהיה בריא, שמואל גולן היה בא לקחת אותו, הוא היה לוקח את אבא לנזר אהרון כל שבוע, אפילו שעדיין לא יצא רבן אותם, שהיינו ילדים, אבא היה מבקש מאיתנו לפתוח לו את הדלת. אחר כך כשגדלנו, היה נכדים שהיו באים, הם היו פותחים לאבא את הדלת, שהוא יוכל להיכנס לרכב, אבל מחמירים רבן אותם בהלכה שהיא דין. כאן, מרן לא כתב את זה, זה חומרה טובה, אנחנו לא מזלזלים בזה, זה חומרה טובה, אבל לבוא ולהחמיר בזה רבנו תם, אין צורך עד כדי כך, כל שכן לא לחכות לערבית לרבנו תם, זה חומרה על חומרה על חומרה, די לנו אם נשלח בנושא הזה בעיקר הדין, אתה רוצה להחמיר תפילת ערבית בצאת הכוכבים של הגאונים, טוב, נו, בסדר. אבל תחכה עד שעה 9 בשביל ערבית, ואז עד שתגיע לבית זה, אתה מפסיד בסוף את הלימוד, בסוף תגיע ללימוד, כשיגידו כאן קדיש, אתה תהיה בבראשית. חבל. אמת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היה יוצא עם תלית ותפילין עליו לדרך, גם כשהיה הולך למערת המכפלה. פעם בחודש, אבא נוסע למערת המכפלה, היה שם כולל, שבהתחלה הם אמרו לו, אנחנו צריכים שתהיה נשיא של הכולל, זה השם שלך יעזור לנו לאסוף כסף בחוץ לארץ. אמר להם, אין שום בעיה, אתם עושים כולל עלות השחר, תגידו שאני הנשיא של הכולל, אין בעיה, אני מסכים. תלכו, תאספו כסף, העיקר יהיה עוד כולל מצוין. טוב, אחרי כמה חודשים באו ואמרו, התורמים מתלוננים, אתה אף פעם לא נמצא בכולל. אז איזה מין נשיא כולל זה? אמר להם, אבל אני אין לי זמן, מה אתם רוצים? לחצו ולחצו, בסוף פעם בחודש, אבא נוסע לשם, למערת המכפלה, למסור שיעור. כשהיינו נוסעים, השיעור היה מתחיל שעה לפני התפילה. זה אומר שהיינו יוצאים מירושלים בערך 1:40 לפני תחילת התפילה, אני לא מדבר איתך לפני הנץ, לפני תחילת התפילה, ואבא יוצא מעוטף בתלית ותפילין. ושאלו אותו שאלה הזו, לא אחד שאל אותו, רבים ורבים, כל מי שהיה רואה אותו היה שואל את השאלה, איך הרב עם תלית ותפילין? השעון עוד לא הגיע, מה הוא לא יודע מה השעה? והוא היה עונה לכולם, אני שם בלי ברכה, לילה אמנם לא זמן תפילין, אבל אני שם בלי ברכה כדי להרוויח את העניין של היציאה לדרך. לא מוציא, מזיז, מזיז מהמקום ומחזיר למקום. היה מזיז מהמקום ביד בראש, את הטלית הוא היה רק מנענע אותה מה שנקרא, מברך על הטלית, וגם בתפילין, היה מזיז מהמקום ומחזיר למקום, ומברך את מצוות להניח תפילין, כך הייתה דרכו מדי יום ביומו. הרי לכותל מתי הוא היה מגיע? מתי הוא היה מגיע לכותל כל יום? בערך שעה לפני הנץ. גם שמעון הצדיק. בערך שעה לפני הנץ. זה אומר שהוא היה יורד לרכב, זה לפחות 1:15 לפני הנץ. בשמעון הצדיק אולי תגיד קצת פחות, אבל בכותל לפחות 1:15 לפני הנץ. ותמיד עם תלית ותפילין עליו, זו הייתה דרכו, כדי להרוויח את המעלה הזו שיוצא עם תפילין. אבל הוא היה אומר, הם שואלים אותו, הוא היה אומר, זה בגלל שאני לא מברך על התלית והתפילין, זה רק בשביל העניין שיוצא מעוטף עם תלית ותפילין. זה, הוא היה אומר את זה תמיד, כל מי שעת, הרבה, הרבה הרבה שאלו אותו את זה, אני ראיתי פעם שחייל, במערת המכפלה שאל אותו, מה נורמה, כבר תלית ותפילין, עוד לא הגיע הזמן, מוקדם. אז אבא עצר והסביר לו את העניין, שיש עניין לצאת מעוטף בתלית ותפילין. יש לנו תמונות שרואים את אבא במערת המכפלה, יושב מוסד השיעור, רק הוא תלית ותפילין. אף אחד שם לא תלית ותפילין, רק הוא באמצע, תלית ותפילין. שוב, כי עוד לא הגיע הזמן. לא כי הם לא רצו להניח תפילין,
מה? כי למאן דאמר זה כן טוב. למאן דאמר זה כן טוב. למאן דאמר זה בסדר. ואז אולי בזכות זה הוא מרוויח את העניין של הזוהר, שמי שיוצא מהבית מוטב עם תמיד תפילין, מלאכי השרת מלווים אותו וכו'. זה רק כדי לנסות להרוויח כמה שיותר. זה ודאי שזה לא... אי אפשר, ודאי שאי אפשר לברך. זה... הוא לא בירך, זה לא שהוא לא ידע מה השעה. הוא ידע מה השעה וידע להסתכל בשעון. טוב, בכל אופן, יש לנו דבר נוסף. רוב ככל עם ישראל מברכים על הדלקת נרות יום טוב, חוץ מאחינו בית ישראל, התימנים הבלדים. וגם הם לא כולם. הרב רצאבי כתב קונטרס, לא לברך על נרות יום טוב, חלק מהתימנים לא מברכים. רובם, השמים, אולי גם בתוך הבלדים יש חלק שמברכים, אבל רוב ככל עם ישראל מברכים להדליק נר של יום טוב. היות ואנחנו מדליקים בברכה, יש לנו בזה כמה וכמה דברים שצריכים לשים לב. יש נשים, יש להם מהמנהג של הסבתא והסבתא, שמברכים ברכת שהחיינו בזמן הדלקת הנרות. לא בקידוש כמונו, אלא בזמן הדלקת נרות. על מה ברכת שהחיינו? לא על הדלקת הנר. נר היא מדליקה כל שבת, כל שבוע. זה לא מצווה כזו נדירה. אלא מה? בגלל שהגיע החג. התקדש החג. עכשיו, ברגע שהיא מבארת להדליק נר של יום טוב, ולא מדליקה את הנרות, ואז היא אומרת לברכת שהחיינו ורק אחר כך מדליקה, אם כן, היא עושה כאן הפסק. היא מפסיקה בין ברכת להדליק נר של יום טוב לבין ההדלקה עצמה. זה... כי שמה שהחיינו שייך לברכה של הפרי. אני לא אכלתי מהפרי הזה, יש פה פרי חדש. הגיע עכשיו מישמיש. לא אכלתי, זה פרי חדש. אבל פה היום טוב לא קשור למצוות הדלקת נרות. היא שמחה, אבל לא הדלקת נרות, היא שמחה שהגיע החג. אז שתדליק נרות, אין לי בעיה שתדליק נרות, ואחר כך תברך את שהחיינו. גם בזה יש לנו בעיה, נראה עוד רגע, אבל... בעיקרון, ההפסק הראשון, יש לנו בעיה איתו. אחר כך, יש לנו בעיה נוספת. כשהבעל מגיע מבית הכנסת ועושה קידוש, הוא מברך ברכת שהחיינו. שם, בברכה שהוא בירך שהחיינו, היא לא יכולה לענות אמן. למה? עדיין הקידוש לא הסתיים. מתי הקידוש מסתיים? איזה שלב הקידוש מסתיים? כשהבעל שותה מלוא לוגמיו מהכוס. המקדש או אדם אחר. צריך אבל שמישהו ישתה מלוא לוגמיו מהכוס. אם לא, לא יוצאים ידי חובה של קידוש. גם קידוש, גם הבדלה. צריך לשים לב לזה, בבתי כנסיות, הרבה פעמים, עושים הבדלה. ושם מביאים יין, והמקדש, הוא החזן, אין לו ברירה, הוא חייב לעשות הבדלה, אבל הוא לא אוהב את היין. אז הוא שותה, הוא לוקח לגימה קטנה, וזהו, מבחינתו הסתיימה הבדלה. אם לא שתה מלוא לוגמיו, כל מי שהיה שם, לא יצא ידי חובה. אז צריך לשים לב לזה. צריכים שמישהו אחד לפחות ישתה מלוא לוגמיו. אי אפשר לעשות הבדלה אם לא שותים מלוא לוגמיו, גם בקידוש. עכשיו, כאן אם היא מדברת, יונה אמן, על ברכת שהחיינו, לפני שהוא טעם מהיין, היא כבר ענתה אמן. זה לא רק עניין של טעימה מהיין, שהיא לא תטעם מהיין. היא תבוא ותאמר לך, אני לא תואמת מהיין, אני לא אוהבת יין. אפילו אחי, כל עוד הוא לא שתה מלוא לוגמיו, לכתחילה אסור לה לדבר. ולכן היא צריכה לשים לב, לא לענות אמן. אבל בזה יש לנו בעיה. כשאתה אומר לבן אדם אל תענה אמן, לפעמים הוא שומע וזוכר. אבל לפעמים, בלי לשים לב, הוא עונה אמן. גם כשהוא יודע את ההלכה. לפעמים אדם נמצא, מגיע למוסיוף, הוא כבר באמצע פסוקי דזמרה. הוא מתפלל לאט לאט, ומתחילים קדיש על ישראל. חצי ראשון הוא עונה, אין שום בעיה. ממשיכים על ישראל ועל רבנן. הרבה פעמים הוא עונה אמן, יש אלא מה הוא עונה אמן, עושה שלום הוא עונה אמן, למרות שהוא לא צריך לעות אמן בפסוקי זמרה על סוף הקדיש, רק אחרי חצי ראשון עונים, או בברכות קריאת שמה, גם שם, הוא עונה אמן, או אמן דברכות, או אמן של קדיש בסוף הקדיש, למה זה קורה? אפילו שהוא דעת ההלכה, שגרת הלשון, יש לנו רגילות, אדם שומע עכשיו מישהו אומר שהכל נהיה בדברו, הוא אומר אמן, מיד, הוא לא חושב פעמיים, כדי לא לענות הוא צריך לריב עם עצמו. עכשיו, כשאתה בא לאותה אישה ואומר לה, אל תעני אמן,
לפעמים היא לא תענה, לפעמים היא כן תענה. לכן, אם היא תשמע לנו, יש נשים שאתה אומר לה, היא לפני שאתה יוצא לבית הכנסת, היא שואלת אותך, איזה נרות, איך מדליקים נרות היום? אתה פותח לה בסידור, מראה לה להדליק נר של יום טוב. היא לא שואלת, לא שהחיינו, לא שהחיינו. מה שאמרת לה זה מה שהיא עושה. זה מצוין, תגיד לה, להגיד רק ברכת נרות, זהו, סיימת את הסיפור. אבל אם היא אחת שזוכרת מנהגים, היא אומרת לך, אני הייתי הולכת לאמא שלי, לסבתא שלי, לאמא של סבתא שלי, הייתי רואה מברכות שהחיינו וכו'. והיא לא תשמע לך לבטל את המנהג, תגיד לה, כן, תברכי שהחיינו, אבל קודם כל תדליקי לפחות נר אחד. תברכי להדליק נר של יום טוב, תדליקי לפחות נר אחד, ואחר כך תברכי את ברכת שהחיינו. מה הרווחנו בזה? שאת ההפסק של הנרות אין לנו. מיד אחרי הברכה היא הדליקה את הנר. אין לנו את הבעיה שהפסק הנרות. מה כן נשאר לנו? שהיא לא תענה אמן בברכת שהחיינו. זה כן צריך לשים לב איתה, שהיא לפחות, היא לא תענה בקידוש אמן, כיוון שהיא כבר ברכה ועשתה את ברכת שהחיינו לפני כן. כמו שאמרנו ברש סמך ג' סעיף ח', לגבי שניים או שלושה בעלי בתים שהתנקזו למקום אחד, כל אחד ואחד מהם חייב להדליק נרות. אומר מרן, מביא יש שומרים שיכולים כל אחד לברך לעצמו, כל אחד חייב במצווה בזכות עצמו, כל אחד לפרנס את עצמו, אין פה נר איש וביתו, אז כל אחד ידליק נרות. אבל אומר מרן, שיש שיטה שנייה שאומרת שאי אפשר לברך, למה? מדין תוספת אורה. דעת מרן, ספק ברכות להקל, לא מברכים על תוספת אורה. ולכן אמרנו כמה פעמים לגבי מי שהולכת לבית חמתה או לבית אמא, לא תדליק ביחד לידה. למה? כיוון שזה תוספת אורה, האם מדליק הראשונה? את באה אחריה מברכת ומדליקה, ברכה לבדת לה לפי דעת הפוסקים. וכך מרם פסק להלכה, סבל. אז אי אפשר שתדליק ותברך. מה אמרו? רק אם יש לה חדר לבד, דעת חמי ציון שהחדר גם נעול, שאף אחד לא נכנס אליו, רק אז היא תדליק לעצמה בחדר. לא הבנתי. היא הייתה בבית אביה. בית אביה כל הזמן עובר לעשייתה, מברכים ומדליקים ביום שבת. כן. כשאני חקרה עם מישהו, אצלם עושים הפוך מזה. שיתראה לו את דברי חכם בן ציון, באור לציון, שכתב שאישה שיש לה מנהג, או מבית אביה, או אם היא לא נהגה בכלל, שקודם תברך ואחר כך תדליק. כך חכם בן ציון באור לציון מביא. סבא מחמיר עוד יותר. חכם בן ציון אומר שמי שנהגה מבית אביה להדליק ואחר כך לברך, יכולה להמשיך. אור לציון ב', תביא לי, אני אראה לך את זה בפנים. אור לציון חלק ב', בפרק של הדלקת נרות, אומר שמי שנהגה בבית אביה לברך ואחר כך להדליק, שתנהג כך, שההורים שלה כך נהגו. הכוונה שיש לה מנהג מההורים. נהגו להדליק ואחר כך לברך, תנהג כמו ההורים. אם אין מנהג ברור, שקודם כל תברך ואחר כך תדליק, כך כותב חכם בן ציון. אז פה תבוא, תשנה אותה, זה דבר שהוא לא טוב, במיוחד שיש פה עניין של סבל. יש פה עניין של סבל, אבל צריך לעשות את זה בחוכמה. ללמוד איתו את הסוגיה, להראות לו את הסוגיה, ולשכנע אותו. לפעמים הוא ראש בקיר. היא גם לא חייבת שהוא ישמע, היא לא חייבת שהוא יהיה שהוא מדליק נרות, שהיא מדליקה נרות. הוא יכולה כבר להגיד לו איך לבית כנסת, הוא צריך לבית כנסת בשעה הזו. תדליק, תדליק אחרי שהוא יוצא בית כנסת, יש לזה פתרונות, צריך להיות חכמים, לא לעשות מריבות. לא לעשות מריבות זה גם חוכמה, לא צריך לריב על שום דבר, לכל דבר יש את הפתרון. בכל אופן, איך קשור ההלכה של שניים או שלושה? אם הם בן ישחייניקים, אין לי עליהם שאלות. בן ישחי ניקים, בן ישחי כתב, להדליק ואחר כך לברך. אין עם מי לדבר, אם הוא בן ישחי ניק, גם אם תוכיח לו אחרת, הוא אומר לך, אני הולך לפי בן ישחי. אתה שואל אותו שאלות, אומר לך, בן ישחי לא ידע את זה, לא מוכן לשמוע. בסדר, הוא הולך עם בן ישחי, אני קטונתי מלענות לו תשובות, סבא מאוד מחמיר בדבר, מדין סבל, וגם לפי מרן השולחן ערוך, מרן מביא את השיטה הזו שמקבל את שבת בהדלקה, והוא לא מסכים איתה. מרן לא מסכים שמקבל את שבת בהדלקה. וגם לרמה,
אפשר לעשות תנאי לא לקבל שבת בהדלקה. הרי כל הסיבה, אני לא דבר על הבן ישחי ספציפי, כי אומרים שלפי הבן ישחי זה עניין קבלי. אני לא יודע קבלה, ככה אני זוכר שאמרו שבן ישחי זה עניין קבלי. אבל בפשט, מה הסיבה שקודם כל מדליקים ואחר כך מברכים? למה הרמה פסק קודם כל להדליק, אחר כך לברך? מה, הוא לא יודע מה זה עובר לעשייתן? הוא אומר, כיוון שיש דעת הריבש, שבשעת ההדלקה מקבלת שבת. אז איך היא תדליק? ומברכת והיא תדליק. כבר קיבלה שבת, איך היא תדליק נרות? ולכן כך הוא אומר. עכשיו, הוא אומר את זה דווקא על אישה. אם כבר אנחנו נסתכל, אם נלך לפי הרמה, דווקא אישה ולא גבר. הוא אומר, כי בגבר ודאי שהוא לא מקבל שבת, כי הוא יכול למנחה וכו', הוא לא מקבל בזה שבת, רק אישה מקבלת בזה שבת. אם כן, לפי זה, תראה שאפשר לעשות תנאי. גם הרמה מודה שאם עשתה תנאי, לא קיבלה שבת. אז גם פה, לא יודע, בן ישחי עניין קבלה, אני לא יודע אם הפתרון הזה יעזור. לפי הפשט, לפי הפשט, אם היא אומרת, אני מדליקה נרות ולא מקבלת שבת בזה, גם למחמירים היא לא חייבת היא יכולה קודם כל לברך ואחר כך להדליק. גם ביום טוב אגב, ביום טוב. מה? אמת, נכון. בסדר? שואל אותי. אם היא תשאל אותי, אני אגיד לה קודם כל לברך, אחר כך להדליק. דעת מרן שלא צריך תנאי. זה חלק, עצם זה שהיא מברכת ואחר כך מדליקה, זה התנאי הכי גדול. היא עושה מעשה. היא מדליקה אש אחרי הברכה. זה לא יותר מתנאי, היא עושה מעשה בפועל. היא עושה את זה ככה קבוע. היא לא צריכה להתנות, אבל זה, עוד פעם, כמו שאמרתי לך, אם הבן ישחי ניקים, הם לא ישמעו לנו. אנחנו להם, יש להם על מי לסמוך, דעת הרב בן ישחי. ישאלו אותנו, נביא להם את דברי חכם בן ציון, נביא להם את דברי סבא בחזון עובדיה, שיראו שיש בזה גם יכול להיות בעיה של ברכה לבטלה. בסדר, לא רוצים לשמוע, לא רוצים, אין מה לעשות. זה, תדע לך, במחלוקות בהלכה, יש שתי סוגי מחלוקות. יש מחלוקת, קבל את האמת ממי שאמרה, תבדוק את הנושא, תרד לעומק. יש, ראש בקיר. זה לא רק בבן ישחי. אתה יודע כמה תלמידים של סבא אני מכיר, שאם סבא כתב באיזשהו מקום שאפשר להקל, הם הפכו את זה למצווה וחובה ורק כך צריך לנהוג? ואם לא תקל, אוי ואבוי? מה אתה מחמיר בכלל? הרב כתב, אפשר להקל. הוא כתב בקשת הצחור, איך לא יודע מה? תהיה, תקל, מה אתה? זה, לכל רב יש את כל סוגי התלמידים, אז... זה לא רק לבן ישחי, או רק לסבא, או רק לחכם בן ציון. לא תמיד יש את החוכמה, דווקא אצל חכם בן ציון היה את הדרך שהוא לימד את התלמידים, ואבא היה אומר לכם את זה תמיד. כביש עוקף מחלוקת. כל דבר, יש בו מחלוקת, אל תיכנס בכלל למחלוקת. תעשה שיהיה עליבא דכולי עלמא. יש, לפעמים אין ברירה, אתה חייב להכריע, בסדר. אבל ברגע שיש לך פתרונות, וברוב ככל המחלוקות, יש פתרונות. אם אתה יודע את המחלוקת מראש, אתה יודע איך להתמודד איתה, איך לעקוף אותה. יש לך ילד קטן בבית? לא. אז זה מותר לפתוח, אבא פסק בזה, דברי הרב אוירבך, שמותר לפתוח. נכון שיש בזה מחלוקות, אבל למה שאלתי אתכם אם יש ילד קטן בבית? יש לנו כלל. במקום שיש מי שמתיר לגדול, אנחנו מקילים בזה, בשופי לקטן. מה ההבדל בינך לבין האישה? מה ההבדל בינך לבין האישה? שניכם חייבים אותו דבר. קטן הכוונה עד גיל 13, לא דווקא בין 5-6. עד גיל, כל עוד הוא לא עשה בר מצווה, או בת שלא עשתה בת מצווה. יש לך דבר כזה, תן להם לפתוח את הבקבוקים. אני אספר לך על אבא בשמעון הצדיק, הוא היה מגיע שם לקידוש, ושם אשכנזים. והם מחמירים, לא פותחים את הבקבוקים בשבת. אבא היה הולך, עובר בין השולחנות, פותח להם את כל הבקבוקים. כן, היה פותח להם שלא יצטרכו הם לפתוח. הוא סבר שמותר לגמרי. הם בשבילהם מחמירים, אז הוא היה עוזר להם שלא יצטרכו. מה, הסתכלו על הבקבוק וישאר סגור? אז אני אפילו פעם ראיתי, אחד הביא לאבא בקבוק סגור כדי שיפתח. ראיתי את זה שם. אז מרוב שהוא היה עושה את זה ככה בצורה חופשית וקבועה,
זה, הוא אפילו לא התבלבל אותו בן אדם. טוב, בכל אופן, לגבי הדלקת נרות יום טוב, כמו שאמרנו בשבת, שטוב לכתחילה לחבות את האורות בשעת הדלקת נרות. למה? כיוון שלדעת רוב הפוסקים, החשמל ראוי להדליק בו נרות שבת ויום טוב. הוא מאיר לך? הוא עושה שלא יהיה בעוד בשלום בית? יש בו אש? אני לא מדבר על הלדים, אני מדבר או על הפלורסנטים או על המנורות לאט. וגם הלדים, הרבה מאוד מהפוסקים אומרים, לא צריך דווקא אש, העיקר שיהיה פה אור. אל תברך על זה מדין ספק, אבל זה מועיל מדין אור. עכשיו אני אשאל אותך, מרן אומר שעל תוספת הוראה לא מברכים. נניח וההלכה שהלדים כן אפשר להדליק אותם ולברך עליהם, אז אתה יוצא ידי חובה בזה שדלוק לך. אם כן, הנרות שבת שלך, תוספת אורה. בזה סבא כתב בשבת א', טוב לכבות את אור החשמל, לא רק בשבת, גם ביום טוב, ושם הוא כתב בביורים למטה, שגם אם זה ראש שנה יומיים, או שבת ויום טוב מחוברים, לשים שעון שבת זיז אחד כבוי, שיוכלו להדליק בחושך שיהיה תוספת אורה. גם ביום טוב כך צריך לנהוג ולעשות, גם בשבת כך צריך לנהוג ולעשות. יש גם בזה, יש כאלה אומרים לך, לא, אשתו של הרב לא הייתה עושה ככה, לכן לא צריך. הרב כתב כן, כתב טוב, לא צריך, לא צריך, אשתו לא עשתה. אבל זה עוד פעם, אנחנו רואים את הסברות, אנחנו רואים את הסיבות. יש לך פה סברות שיכול להיות שדעת מרן זה יהיה ברכה לבטלה. מה יקרה אם תכבה את האור? כל כך קשה לכבות את האור? מתג אחד אתה מכבה, מתג אחד אתה מדליק. כל כך נורא, כל כך מסובך. אלא מה? עוד פעם, כמו שאמרנו מקודם, יש כאלה שהם משתדלים ללכת ראש בקיר. זה, הבעיה היא שלהם, לא שלנו, וכמו שסבא כתב, טוב. ראיתי בזה דברים שכתב איזה אברך אחד מגילו שלח לרב דוד, רב דוד שלי, רב דוד יוסף, בנושא. והוא אמר לו, אם אתה פוסק שזה נקרא תוספת אורה, התירוץ של הרב אוירבך שנרות מוסיפות וזה, הוא אומר, זה לא תירוץ חזק, זה תירוץ חלש. מה, בספק ברכות נבוא נקל על כזה תירוץ חלש? והוא התפלפל איתו, ואז הרב דוד אמר לו, בגלל, כנראה בגלל שהמנהג היה לא לכבות האורות, לכן סבא לא רצה לכתוב שחייב לכבות את האורות. סוף כל סוף יש פה אנשים שנוהגים ככה הרבה מאוד שנים, מאז המציאו את החשמל, יכול להיות, נכון, זה התחיל בטעות וכו'. לכן הוא אמר את זה בצורה של טוב. לא עשה את זה בחוזק. אבל באמת, אינה חינמה, מן הראוי לכבות את האור ואז להדליק את הנרות. זה, אני זוכר תמיד, אצלנו בחג ראש השנה, היינו חוזרים מבית הכנסת, תמיד היה חושך בבית. למה? כי זה היה הזמן שאמא הייתה מדליקת הנרות, אז היה זיז אחד שהוא כבוי, מדליקים את נרות החג, ואחרי זה הוא נדלק, אחרי כמה דקות, נדלק החשמל, לא נורא, יש לנו את זה, זה פתרון קל, פתרון פשוט, זה עדיף. עכשיו, יש בזה גם עוד תועלת. לפעמים הבעל רוצה להיות חלק מהמצווה. בהדלקת נרות הוא לא יכול להיות חלק מהמצווה, מה הוא ידליק נר אחד עם האישה? מסובך מדי. אבל פה, אם הוא מדליק את החשמל, אומר לה, את מברכת על הנרות, תכווני עליי, אני מדליק את החשמל. הוא נהיה גם כן שותף במצווה, עושה ביחד איתה, וכל התאורה של הבית כולה הולכת להיות נר מצווה, נר, אולי יזכה בזכות זה, יש לו נברשות, יש לו דברים, נר מצווה ותורה אור, כמו שאנחנו רואים שמי שזהיר בנר, רב עליהם, באים אתם דרך חכמים, אולי בזכות התאורה הזו, שיחבר אותה גם כן לנר שבת, גם כן, מה אנחנו יודעים, איפה זה יפעל לו ישועות, לכם בזה, גם כן, ביום טוב, צריך לשים לב בזה. דין נוסף שיש לנו ביום טוב, אמרנו בקידוש מברכים שהחיינו, מרן כותב בלכות יום טוב, צריך אדם לבצוע על שתי כיכרות לחם בכל סעודה משתי הסעודות של יום טוב. למה? אומר, גם ביום טוב לא ירד מן. לא רק בשבת לא ירד מן, גם ביום טוב לא ירד מן. מה הסיבה שאנחנו עושים לחם משני בשבת? כיוון שירד ביום שישי כפול. במקום עשירית האפה ירד שני עומר כל אחד קיבל, במקום עומר אחד ירד לכל אחד שני עומר שיהיה לו לשבת. ולכן מזה התחיל העניין של לחם משנה. גם ביום טוב צריך אדם לקחת שיהיה לו לחם משנה. אחר כך בסעודה חייבים לאכול, מרן פוסק, חייבים לאכול קבצה פת.
צריך לאכול לחם בכל סעודה. שיעור לחם, קביעות, זה קבצה, צריך לאכול לחם. בנוסף, לנו הגברים יש עוד חיוב שאין לנשים, לשתות יין בסעודה ולאכול בשר. יין ישמח לבב אנוש, אין שמחה אלא בשר ויין, ולכן אדם צריך לקחת לאכול כזית בשר ורביעית יין. רביעית יין חוץ מהקידוש. קידוש אתה עושה כל השנה. חוץ מזה עוד רביעית יין. הרב אבנר קבץ אמר בשיעור בפסח. הוא אמר בפסח לא שותים 4 כוסות, שותים 5 כוסות. אנשים לא הבינו מה הוא רוצה. הוא אומר, תסתכלו בהלכות יום טוב, אומר לנו מרן, צריך לשתות יין, משנה ברורה מיד על המקום, אומר שם, חוץ ממשהו שאתה בקידוש. אם כן, 4 כוסות ששתינו בליל הסדר, זה 4 כוסות של מצווה. זה כמו הכוסות של הקידוש. איפה היין של השמחה? חוץ מזה, תיקח עוד כוס יין. דיברתי על זה עם איזה תלמיד חכם, הוא אמר לי, לא, בקידוש אני מבין. זה תמיד אותה מצווה. פה יש לך 4 כוסות, בוודאי שכבר יהיה לך שמחה מהיין של 4 כוסות, והוא רצה לומר שלא חייב לי שיהיה את הכוס החמישית, אבל ביום טוב רגיל צריך לשתות במהלך הסעודה, יין בלילה, יין ביום, גם כל פעם. כן, בעיקר ביום, אבל גם בלילה יש בזה עידור. אמרנו זה רק לגברים, למה? נשים במים שמחות, תכשיטים, בגדים ושאר מתנות, כל מתנה שהיא תרצה, זה מה שהיא שמחה בו, כל אחת לפי מה שהיא שמחה. לא תקנה לאישה כיכר לחם, תגיד לה, הבאתי לך מתנה. זה, אוי ואבוי. זה מצוין, הוא לא חייב ללכת איתה לחנות. הוא אין לו זמן, אומר לה, תקחי 1,000 שקל, לכי לחנות, תעשי קנייה של מה שאת רוצה, יעלה יותר, אני אביא לך יותר. היום לא נותנים כסף, היום נותנים את הכרטיס. תלכי לחנות תכשיטים, תקני עד 1,000, 1,500, מקסימום תרצי משהו, תתקשרי. היא אומרת, לא, זה עולה עוד 100 שקל, פחות 100 שקל, אומר לה, בסדר, אני תשמח, מה אכפת לי מי קנה את זה? העיקר בסוף הכסף מגיע ממנו. יש נשים שמוכלות לבעליהן, או שהיא יודעת מה המצב הכלכלי והיא חוסכת, או שהיא זכתה להיות חסכנית מטבעה, אומרת לא, אני רוצה לקנות פעם אחת תכשיט גדול. אני לא יכולה לבוא לבקש מבעלי 5,000, 6,000 שקל בפעם אחת. מה היא עושה? היא מתחילה כל חג חוסכת. אומרת לא, אל תביא לי בחג מתנה, אל תביא לי ביום הולדת, אל תביא לי בלידה. אחרי מצטבר לה כמה מתנות, היא אומרת לא, חסכתי לך 6-7 פעמים, עכשיו בוא נביא ב-6,000 שקל מתנה. בסדר, היא מחלה לו, זה משהו אחר. זכותה למחול, אין שום בעיה שהיא תמחל, לא רק האישה, גם את הילדים. צריך שמח במיני מגדים, תקנה להם גלידה, ממתקים וכדומה, גם הם צריכים לשמוח ביום טוב. יש לנו הלכה שהיא צריכים לשים לב אליה. הגמרא אומרת שבראש חודש, מי ששכח יעלה ויבוא בתפילה חוזר, מי ששכח בסעודה בברכת המזון לא חוזר. למה? מה ההבדל בין תפילה לבין ברכת המזון? למה ברכת המזון לא חוזר בראש חודש? בתפילה חוזר. בסדר, הבנו. לא חייב לעשות סעודה. זה הגמרא כך אומרת. שואלת שם הגמרא ואומרת, אם כן, ביום טוב, גם כן. לא, לא לגבי יום טוב, שם זה היה לגבי ראש חודש, והגמרא שואלת, אולי על המועדים, לא זוכרת לשון הגמרא, בכל אופן, המסקנה, וכך מרן פוסק להלכה, בראש חודש, אדם ששכח יעלה ויבוא במהלך ברכת המזון, שכח, לא חוזר. לגבי יום טוב, יש לנו בוודאות, שתי סעודות שחייב לחזור. ליל יום טוב ראשון של פסח, ליל יום טוב ראשון של סוכות. בסוכות רק לגברים, לא לנשים. סוכות אישה לא צריכה לחזור. גבר צריך לחזור. למה? ויש לנו חובה לאכול כזית לפחות של מצה
בליל ליל סדר, ויש לנו חובה לאכול לפחות כזית של לחם בסוכה בליל חג סוכות. ולכן, היות ואתה חייב לאכול, אתה צריך לחזור. לגבי יום טוב יש מחלוקת, התוספות בברכות אומרים שחייב לאכול, תוספות במסכת סוכה אומרים לא חייב לאכול בשאר ימים טובים. מרן פוסק להלכה שחובה לאכול לחם. אם כן, מי ששכח יעלה ויבוא בכל יום טוב, לא דווקא ליל שבועות, ליל סוכות וליל הסדר, יצטרך לחזור לומר יעלה ויבוא. אבל אנחנו יודעים שיש לנו כלל, סבל נגד מרן, אפילו שזה נגד מרן, אומרים. ולכן, מה יהיה הדין? מי ששכח יעלה ויבוא בברכת המזון בליל חג השבועות. אם סיים את ברכת המזון, סבל, לא חוזר. סבא מביא שרמשה שאל עליו, הרי זה נקרא ספק במצווה. הרי סבא מביא את הכלל של הרדבז, ספק במצווה ולא בברכה, אם מרן סובר כך. יש כלל כזה שסבא מביא אותו בכמה מקומות ביבי העומר. הרב משש לא מסכים עם הכלל הזה. מביא את זה, אז סבא עונה על זה תשובה בהערות בכתב יד שהדפיסו במהדורה החדשה, אומר יש הבדל בין מצווה שהיא כולה ברכה לבין מצווה שיש לה ברכה שהיא נגררת. ברכת המזון היא מצווה שכולה היא ברכה. כל המצווה, מה זה מצוות ברכת המזון? לברך. דבר ברכת המזון. הוא אומר שם, בזה לא נאמר את הכלל של הרדבז, ספק במצווה ולא ספק בברכה, כי בסוף זה ספק בברכה. זה לא ספק במצווה. אבל בדברים אחרים כן. כך סבא מביא, יש איזו תשובה, גם ביבי העומר חלק ת' כתב בזה ב-A, ב-V, בחווה דעת, כתב בזה בכמה וכמה מקומות, גם בנושא הזה של ברכת המזון, גם בעוד נושאים, כל מה שקשור לכלל הזה של הרדבז, ספק במצווה ולא בברכה, אם אומרים את הכלל של סבל נגד מרן או שלא. עכשיו, מה הדין אם נזכר, אומר ברוך אתה השם, לא חתם עדיין בונה ירושלים, אומר סבא יאמר שם, למדני חוקיך, יתקן. יש לנו את הכלל הידוע של הרדב"ז, שכל מקום שצריך לחזור, יכול לומר, במקום לסיים, לחתום את הברכה, יאמר למדני חוקיך, יחזור יאמר יעלה ויבוא, יחתום אחר כך בונה ירושלים. סיים ברכת בונה ירושלים, מה יעשה? לפי דעת מרן, צריך לבאר שם אשר נתן ימים טובים, את יום חג השבועות, מקדש ישראל, והזמנים. לפי החולקים, תוספות בסוכה ועוד, לא יכול, זה בחייב התלה, כיוון שלא צריך לחזור. מתי אנחנו מברכים אשר נתן? דווקא שצריך לחזור. בזה כף החיים כותב, סבל, ולא יחזור אלא ימשיך ברכת לעד אל אבינו, יסיים ברכת המזון בלי לומר את אמירת יעלה ויבוא. אבל סבא אומר, נכון שיש את הכלל של סבל, אבל אם לא יצאתי ידי חובה בברכת המזון, בזה ששכחתי את אמירת יעלה ויבוא, ואני אמשיך את ברכה רביעית לעד אל אבינו, יכול להיות שאי ברכה לבטלה. היא תהיה ברכה לבטלה. בדומה לזה דיברנו בנושא של מוריד הטל. שמי ששכח מוריד הטל, בכל מוריד הטל אמר משיב הרוח ומוריד הגשם. סיים מחיי המתים, תאמר, שיתקן במקום. יש בזה מחלוקת הרי, אם יכול לתקן או לא יכול לתקן. קלקל, לא קלקל. ובאמת, כך אומר כף החיים, שיכול לתקן בין הברכות. אבל סבא חולק אומר, לא יחזור לאתה גיבור מההתחלה. תגיד סבל, יש לך בזה מחלוקת, סבל. התשובה היא, היות, ואם לא יצאת ידי חובה שם בברכה הזו, כל מה שתברך הלאה, האל הקדוש, אתה חונן, הרוצה בתשובה, כל הברכות שתברך, כולם יהיו ברכות לבטלה, כיוון שאתה לא יוצא ידי חובה בתפילה הזו. אז בזה סבא מביא דברי ירושלמי, שהיות ויש לך פה, זה לא רק סבל אחד, יש לך גם כנגד, בזה אתה יכול ללכת עם עיקר הדין, שזה שם אומר שלא חושבים לזה, אבל סבא משתמש בזה ואומר, אתה יכול ללכת עם זה כמרן. בנוסף, מביא סבא דברי הרב חידה, שמי שלקח ונהג כמרן, במקום שמרן אמר לברך, אפילו שיש סבל, אומר, לא קרה כלום. צריך הוראה לציבור, צריך לומר סבל.
אבל אם הוא בא ובירך, אל תיגער בו, תגיד לו מה עשית ברכה לבטלה. סוף כל סוף הוא נוהג כמרן, הוא עושה בסדר. עכשיו, סבא מביא דבר נוסף. יש דברי המשנה ברורה שיש אומרים שגם בראש חודש, אם שכח יעלה ויבוא ונזכר לפני ברכת ברכה רביעית לעד האל אבינו, יכול לומר שם אשר נתן ראשי חודשים. ושם בוודאי שלא צריך לחזור. אז הוא אומר, אולי נאמר שאפשר לומר ברכת אשר נתן, גם אם לא צריך לחזור. מה תאמר? רק אם חוזר אומר אשר נתן. גם בזה, אולי הלכה כמרן שצריך באמת לחזור לברכה, וכדי להציל את הברכה הרביעית, לכן אומר סבא, אם נזכר לפני שהתחיל את הברכה הרביעית, יאמר שם ברכת אשר נתן. אפילו אם התחיל כבר, על דעת ברכה רביעית. ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם. ואז הוא נזכר שלא אמר יעלה ויבוא, ימשיך מיד אשר נתן. לכן, ביום טוב, מה אדם יעשה? כדי לא להסתבך, יברך דווקא מתוך הסידור. לא רק יברך מתוך הסידור, סיפרתי לכם שאבא, כל פעם שהיה שינוי, היה עושה אוזן בדף למעלה, לזכור את השינוי. גם פה, אתה תתפעל מהסידור, אתה תגיד רצה וחליצנו מקסימום. זה מה שאתה זוכר כל השנה כולה. מה, איך תזכור? צריך להגיד יעלה ויבוא. שאתה עושה את הקיפול, או שאתה מתפלל ממחזור של חג שבועות. ואז שם, זה הנוסח, אתה רץ עם הנוסח, אין לך משהו אחר. אתה רואה את היעלה ויבוא גדול, אתה זוכר לומר את אמירת יעלה ויבוא, ואז אתה לא מסתבך בכלל בנושא הזה, לא נכנס למחלוקת, צריך לשים לב לזה גם בלילה, גם ביום, לא רק בחג שבועות. בכל יום טוב, לא להיכנס למחלוקת הזו, כיוון, כמו שאמרנו, שמרן פוסק שכן צריך לחזור. אז לפחות שלא נסתבך לדעת את זה מראש, אם תאמר את זה בבית לילדים, הם ישימו לב לא לטעות. אם אתה לא תדבר על זה, אז יכול להיות שהם לא ישימו לב. זה מעורר אותנו לא לשכוח את אמירת יעלה ויבוא, וזה גם כן דבר שצריכים לשים לב אליו, את התיקון. כולנו לומדים דווקא את התיקון. כל העניין להיות ערים בלילה זה מרבנו הארי, אז אנחנו צריכים ללכת בדרך שהוא יתווה לנו, לא לבוא ולשנות. כשאבא היה בחור ישיבה, ניגש אליו המשגיח, כשלמד בכל תורה, היה רב גדליה אייזמן, ניגש אליו ואמר לו, אני רואה שאתה קורא את התיקון, אבל פה נוהגים ללמוד גמרא בלילה. אז אבא אמר, לא נכון, אבל כל העניין של התיקון זה דווקא, כל העניין של הלילה הזה זה דווקא התיקון. ובנוסף, כשהבחורים ישבו לאכול והאריכו בסעודה, אני כבר התחלתי את התיקון. אני לא עוד הרבה זמן מסיים, ואז אני אחזור ללמוד גמרא כמו כולם. הרב לא ידאג. המשגיח קיבל את מה שאבא אמר. אבא היה אומר את זה גם לבחורי ישיבות, כך לנהוג ולעשות, לכתחילה להגיד את התיקון. אם אצל האשכנזים יותר מקלים בזה, ללמוד דברים אחרים. אבל אצלנו הספרדים, גם אבא, גם סבא, היו קוראים בדווקא את התיקון. אבא היה עושה שיעור אחר כך בתרי"ג מצוות. את ההידרא היה מחלק בין כל הקהל, והיה עושה שיעור במשך הלילה על התרי"ג מצוות, היה מסביר כל מצווה ומצווה, עד רבה, זה כשיש לך קהל, ולתפוס אותם, שיהיו עירים, ושלא יתחו להתברבר. יש בן איש חי, פרשת במדבר, תראה שם, אומר, שבלילה הזה, כל כינוס אנשים, ואז באים ומדברים ומעבירים את הזמן, במקום לשבת וללמוד. צריך לזכור, יושב בטל כי ישן דמה. אין עניין להיות ער בלילה. העניין להיות ער, לתקן את מה שישנו אז. לתקן את מה שישנו אז, איך מתקנים? על ידי לימוד תורה. בנוסף, אומר הרב מזוז, ראוי ונכון שלא יאכל ולא ישתה כל הלילה. מאחרי הסעודה עד הבוקר. למה? אומר, תעשה את זה כמו תיקון קרת. אתה כבר ער כל הלילה, תמשיך ותעשה תיקון קרת. מי שזה לא יפגע לו בלימוד, אין בעיה שישים לב, לא יאכל ולא ישתה, אבל מי שרואה שהוא חייב להתעורר, צריך כוס קפה, הוא רוצה לנשנש איזה הוגה או משהו, ייתן לו יותר כוח ללימוד תורה, ודאי שזה עדיף, מאשר יעשה רק תיקון קרת ופתאום הוא ירדם. זה צריך להיזהר בזה, אבל עד הבוקר, עד עלות השחרות השעה, מברכים את ברכות התורה, ברכות התורה מברכים גם כן את ברכות השחר, למרות שמעיקר הדין, ברכות השחר אפשר כבר מחצות הלילה. אבל ידוע שמה שמביא, כתב בקבציאל, חכם מרדכי בזמנו אמר את זה מדעתו. אחר כך כשמצאו את הכתבים שבקבציאל, התגלה. יש הרי, בן איש חי אומר לא לקרוא את ברכות השחר אחרי חצות הלילה. שמא אחר כך ישכח ובבוקר יבוא לברך עוד פעם.
ולפי המקובלים, ההפך, יש עניין דווקא מחצות הלילה, תקרא את ברכות השחר, מי שיקרא ברכות השחר לפני חצות ואז הוא הולך לישון, לא ישרה עליו תעמיתה וכו'. אז שאלו, איך בן ישחי הולך נגד הקבלה בזה? חמוד חי תרץ שבן ישחי הודפס להמון העם. בזה בן ישחי מתכוון שאל תברכו שלא יהיה תקלה. אבל מי שבאמת עושה את זה קבוע, אין בעיה. כך תרץ חמוד חי מדעתו. כשהתגלה הכתבים של מקבציאל, מצאו את התירוץ הזה שהרב בעצמו כך כתב, כך הייתה דעתו, שמי שעושה את זה קבוע יכול לברך, מי שלא לא. אנחנו לא עושים את זה קבוע, ולכן גם בחג השבועות לא נברך את ברכות השחר בחצות, אלא בבוקר, רק אז נברך. מי שהלך לישון בליל החג, כשהוא קם חייב לברך את ברכות התורה, לא משנה כמה זמן הוא ישן, אם הוא עלה על המיטה, צריך לברך ברכות התורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. רבי חנינא מהקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יבא לתורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן.